מי זדהה עם הגוף שלך נגיד, אז אכפת לך אם הוא סובל, ואם לא, אז לא. עכשיו אם אתה תתעורר למציאות שמחוץ עליך, עדיין אתה מזדהה עם משהו. במקרה, עם הגוף, אותו גוף. אותו גוף עד בקום אחר, כאילו בממד אחר, אתה מזדהה עם אותו גוף, אז אתה עדיין באותו חסרונות, לא פתרת כלום. עכשיו ירום מישהו ויגיד, יש כאלה שאומרים, שהחיים האלה זה כמו חלום, וכשמתים, מתעוררים מהחלום. מכירה את ה... מה שמעת? עכשיו הם כאילו אומרים שכשאתה מתעורר, נגיד לדוגמה, אני מפתח את זה, אתה נגיד עוזב את הגוף, ואתה רואה שהכל היה חלום, נניח. ואז אתה מרגיש טוב, וזה רק חלום, עכשיו למה זה תשקוש? למה גם אתה מתעורר למציאות בלי גוף? עדיין סובל באותו מידה, כי כל הזמן שאתה קיים, אתה מזדהה עם משהו, אם אתה מזדהה עם משהו, יש לך רצון, חיסרון, ולא משנה איך אתה סובל את זה. הדרך היחידה, זאת אומרת שאם עכשיו נגיד, את מתאבדת, ואת מתעוררת מהחלום, כמו שיש באיזה סרט שאתה מתאבד, אתה מתעורר, נניח, נניח גם אם את מתאבדת מתעוררת מהחלום, נניח, זה לא פתח כלום, כי לא משנה איך את קיימת, לא משנה איך לסרב את זה, עם גוף, בלי גוף, קיים, פירושו, חיסרון, רצון, טוב, רע. זאת אומרת שדרך היחידה לצאת מהלוק של הטוב והרע, לא נזדהות. אבל לא נזדהות עם שום חלום. זה לא איך אני מתעוררת מהחלום למציאות אחרת, איך אני מתעוררת מהחלום לאין לשום חלום, לשום מציאות. כאילו איך אני נהנמת, לצורך העניין. עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו, תביני טוב טוב, תתרכזי. נגיד שיש לנו, אני מסביר לך על הקטע של חלום, נגיד שיש לנו יקום מציאות. יש לנו פה עוד מציאות, ועוד מציאות, ועוד מציאות, חלום בתוך חלום בתוך חלום. נגיד שאני נמצאת בחלום השמיני פנימה. עכשיו מה הטיפש חושב? שהוא צריך, הוא אומר, רע לי פה, אני אתעורר על החלום פה, רע לי פה, אני אתעורר על החלום פה. אבל זה עד הסוף, כי לא משנה כמה אתה מתעורר, אתה עדיין קיים עם רצונות. עכשיו מה שאני אומר, שאם החלום לא מתאים לך, זה כמו נגיד, אני אומר, הסרט לא מתאים לי, בוא נחליף ערוץ. הסרט לא מתאים לי, בוא נחליף ערוץ. זאת אומרת, תקשיב, לא משנה איזה ערוץ אתה תחליף, תמיד ילך לך לסמה מיתרון. כל סרט בעולם שאתה תיכנס לראות אותו, אתה, אחרי זמן מסוים, אתה תרגיש בדיוק את מה שאתה מרגיש בסרט הנוכחי. כאילו נגיד, אתה בסרט אקשן, אתה מפחד, לא יודע מה, אתה בא לבוא לסרט קומדיה. אחרי, אם אתה תהיה בסרט קומדיה זה מספיק זמן, אתה תרגיש בדיוק את אותם רגשות עצבים כמו שהרגשת בסרט האימה. או לא משנה מה. עכשיו, אז מה אני אומר? אני אומר, אתה, אם רע לך בסרט, אתה צריך לעזוב את כל הסרטים. עכשיו, מה זה אומר לעזוב את כל הסרטים? זה אומר שמנגנון החלימה עובד על מחשבות, ואם אתה נגיד בחלום, בתוך חלום, בתוך חלום, בתוך חלום, נגיד ברמה השמינית בעומק, אתה אומר, נמאס לי מהסרט, אז תבין שלא משנה איך תתעורר, אתה עדיין תמשיך להיות באותו בסרט אחר, אבל עדיין חסרות ביתרונות, בדרך כלל יש לך לצאת מהחלום, זה לא שאתה מתעורר לגמרי. עכשיו, מה זה לגמרי? אבל להתעורר זה עד הסוף, כי אין לזה סוף. אתה קיים, אז יש לזה עוד המשך. בדרך כלל להתעורר, זה לא משנה באיזה עומק חלום אתה נמצא, תתחבר לאמת המוחלטת, שזה אומר, תהיה אמיתי עם עצמך עד הסוף. אם אתה אמיתי עם עצמך עד הסוף, באותו שנייה אתה אין לך שום חיסרון. ולא משנה באיזה עומק היית קודם, ולא משנה באיזה עומק דבר. זה קודם כל הרעיון. זאת אומרת, הרעיון זה לא להתעורר מהחלום לחלום אחר, כי אתה... המציאות, חלום במציאות זה אותו דבר בתכלס, זה לא באמת משנה. פה אתה מזדהה, פה אתה מזדהה, פה אותו דבר, אין הבדל, אין הבדל. פה נדמה לך שעבר המון זמן, פה... גם בחלום זה נראה לך הכי טבעי שאתה שם, אתה לא זוכר שאתה רק... ולכן, אם החלום לא מתאים לך, עכשיו, אם טוב לך בחלום, אתה לא אומר, אני רוצה לדעת שזה חלום. לא, לא, אני לא רוצה לדעת שזה חלום, אני רוצה להמשיך לחלום, נכון? אם טוב לך בחלום, למה לך לרצות לדעת שזה חלום? זה יהרוס לך את החלום. לא, כי זה יהרוס לך את החלום. זאת אומרת, אני לא רוצה שזה יתוך לך מהחלום. כי אם את כבר יודעת שזה חלום, זה פחות ממשי, אז פחות נהנית מההזדהות. אם את מזדהית עם גלידה, עם הרצון לאכול גלידה, וממש חם יש גלידה, ואת ממש נהנית מזה, היית רוצה לדעת שזה חלום? עד שאני נהנית ממשהו לדעת שזה חלום? אבל אני נהנית מזה פחות? לא, אתה יודע מזה פחות.
כי לדעת שזה חלום, זה כאילו מנטרל את ההנאה של הגלידה. מבינה קצת שזה מנטרל? השאלה, מה זה אומר לדעת שאני בחלום? מה זה אומר לדעת שאני בחלום? הכל ממשיך כרגיל, זה כמו את בכלא, ואת יודעת שאת הולכת להשתחרר. הכל ממשיך כרגיל, אבל את יודעת שאת חופשייה. זה לא באמת הכל ממשיך כרגיל, החוויה שלך שונה. החוויה שלך? אז איך את יכולה ליהנות מהגלידה אותו דבר? בחוויה שאני מנהלת מנהלת בתוך החלום. נכון. אבל את לא מבינה כנראה מה את שואלת, מה את אומרת. כי לדעת שאת בחלום, פירושו, זה כמו לראות פה פילים. את יכולה לראות פה פילים? כן. אבל את יודעת שזה דמיון. אז את יכולה לפחד מהם, להתרגש מהם. אז אם את יודעת שאת בחלום, עכשיו השאלה באיזה עוצמה את יודעת? יש שאני יודעת שאני בחלום באחוז, ואני יודעת שאני בחלום ב-80 אחוז. ככל שאת יודעת יותר שאת בחלום, ככה את פחות יודעת את החלום. כשאת אומרת, אני רוצה לדעת שאני בחלום באיזה עוצמה. בעצמה, שאני יכולה להישאר עדיין בתוך החלום. ולחוות את כל החלום. הטובות והרעות? כן. גם את הרעות? כן. אבל שימה לך, אז מה זה נתן לך שאת... לא, מה זה לא משנה, אם אני בחלום רוצה, זה מה שאני רוצה לדעת. תראי, בואי נחזור מההתחלה. מה את רוצה, אמרנו? אני רוצה מה שאני רוצה. יפה, עכשיו תסתכלי. רבי נחמן אמר, יש חלום על ידי מלאך, ויש חלום על ידי שד. רבי נחמן אמר, בסוף, אתה בכל מקרה בתוך חלום. בסוף. האם זה נכון? זו שאלה אחרת. אבל מה הוא אמר? שבסוף אתה בכל מקרה בתוך חלום. אלא מה? שיש חלום על ידי מלאך, ויש חלום על ידי שד. יש בנם שהוא חולם על חלום, ומי שגורם לו לחלום את החלום זה מלאכים, אומרים שזה חלום יפה, מלאכים, פרפרים, ציפורים, בגן עדן. יש אחד שהוא חולם חלום, סיוט של חלום, חלום בלהות. עכשיו, רבי נחמן אומר, במה תלוי, מה, איך תחלום, איזה חלום תחלום? כשאתה עכשיו הולך לישון, מי מחליט איזה חלום תחלום? תחלום חלום על ידי שד, או תחלום חלום על ידי מלאך? מי מחליט? אם מלאכי חפלה, יהיו בחלום שלך, או אם מלאכי ענה יהיו בחלום שלך. אז רבי נחמן אומר, זה תלוי במאכלים שאתה אוכל. אם אכלת אוכל מסוים, אתה תחלום כזה, אתה אוכל, אתה אוכל. עכשיו בוא נסביר לך מה הרעיון. הרעיון הוא כזה. מה ההגדרה של חלום? מה זה חלום? איזה מילים קופצות לך באסוציאציה למין החלום? חלום, דמיון, מה עוד? זיכרון. למה זיכרון? כאילו זה בנויים חברים בזיכרונות של כל המאכלים שלך. אסוציאציות, אוקיי, עכשיו תראי, תסתכלי. הרעיון הוא כזה, יש בעיקרון בן אדם שחולם חלום, נגיד זה עוד פעם בזווית אחרת, יש בן אדם שחולם חלום והוא חולם שהוא בלונה פארק, יש בן אדם שחולם חלום והוא חולם שהוא עכשיו בשבי הסורי, בחקירה בעינויים שם. שניהם חולמים חלום. עכשיו, השאלה באיזה חלום את רוצה להיות. עכשיו נגיד את זה אותו דבר בעוד זווית. יש שני אנשים שהולכים לישון, ושניהם חולמים את אותו דבר בדיוק. מה הם חלמו שקרה להם? שהם בלונה פארק בשבי הסורי. בלונה פארק. ויש אחד שמרגיש כאילו בלונה פארק, ויש אחד שמרגיש כאילו בשבי הסורי. זאת אומרת, הם חלמו את אותו חלום, ולא חלום אחר. שניהם חלמו שתפסו אותם עכשיו טרוריסטים ומענים אותם. שניהם חלמו את אותו חלום. עכשיו, אחד הרגיש שהוא בלונה פארק, וואה, איזה כיף. אני עכשיו ברכבת הרים של הלונה פארק, והשני אמר, אני לא ברכבת הרים של הלונה פארק, אני עכשיו בשבי הסורי. אבל שניהם, מה שאני בא להגיד לך, זה אפילו יכול להיות אותו חלום. זאת אומרת, אותו מציאות, אחד פיתרו אותו והשני פיתרו אותו. אחד אומר, וואה, תראה איזה חלום מגניב, פיתרו אותי. זה כשאין מה שאני אומר, איזה חלום, פיתרו אותי, אין לי מה לאכול. עכשיו, זאת אומרת, מה שאני בא לומר, שבעצם זה לא בכך שיהיה חלום אחר, זה שהמשמעות שאת נותנת למה שקורה, יפה. רבי נחמן אמר עוד דבר, ששני אנשים יכולים לשבת בגן עדן אחד ליד השני, כיסא ליד כיסא, אחד ירגיש גן עדן, והשני מרגישו בגיהנום, אבל הם באותו מקום, זה לא שהם כאילו במקום אחר. כן, זה הפירוש שלנו. כן, כן, כן. עכשיו בואי תסתכלי, תראי. תראי, יש בעיקרון שני מצבים
אפשריים של המוח. וכל מה שאני אומר כרגע זה מתוך המוח, נכון. כאילו זה לא מתוך המצב של ה... יותר זה מה. מצב אחד שאומר שאתה מבדיל בין דבר להיפוכו, מצב שני אומר שאתה לא מבדיל בין דבר להיפוכו. בוא נתחיל מלא מבדיל ומבדיל. עכשיו תסתכלי טוב טוב, תראי. אם אתה לא מבדיל בין דבר להיפוכו, שזה אומר אם אין הבדל בין יש, אין, איך עושים את זה? נצמדים לאמת המוחלטת, וזה סיפור כאן עצמו. אם אתה לא מבדיל בין שום דבר לשום דבר, לא רק שאתה לא יכול לחלום על שום דבר, אתה גם לא יכול לחשוב על שום דבר. אבל לא רק שאם אתה בחלום ותכריח את עצמך לחוות שדבר מפוחו זה אחד, אתה תתעורר. למה אם אתה בחלום ואתה רוצה להתעורר? יש דרך להתעורר מהחלום. מה הדרך? אם אתה מכריח את עצמך איכשהו לחוות שדבר מפוחו זה אותו דבר, אתה באותו שנייה אתה מתעורר מהחלום. או אתה יותר ויותר מתחיל להתעורר מהחלום. ואת יכולה לשלוט כמה את רוצה להתעורר. עכשיו למה? כי אם את מתחילה לחשוב שדבר מפוחו זה אותו דבר, אז לא רק שאת לא יכולה לחלום, את גם לא יכולה לחשוב. זאת אומרת, את לא יכולה יותר להתקיים בעיקרון. הקיום של, תראי, יש אני קיימת, ומתוך אני קיימת יש אני חושבת משהו, ויש אני חולמת משהו, ויש אני חולמת חלום בתוך חלום בתוך חלום. עכשיו, כל המנגנון של אני קיימת מבוסס על אני מבדילה בין דבר להיפוכו. אני, זה אני, זה לא אני. יפה, עכשיו. עכשיו, אני והלא אני, הוא מבוסס על ההבדלה בין מה שישנו למה שאיננו. זה כאילו סוג של תחושה, את אומרת, זה תחושה שאני פה, זה תחושה שאני לא פה. ביחד, לא יודעת. אני קיימת, זאת אומרת שזה סמך שאני לא קיימת, אז אני קיימת עובדת. יש שתי חוויות כאלה, יפה. עכשיו תראי, עכשיו תסתכלי טוב טוב, תראי. בעיקרון, כל החלום והדמיון, והזיכרון, והתנועה, והמקום, והזמן, הכל מושתת על שינויים שמבדילים בין דבר להיפוכו. עכשיו, המשמעות של המשחק, וכל מה שאני אומר זה מתוך השכל, המשמעות של המשחק נמצאת בתוך המקום שבו את מבדילה בין דבר להיפוכו. במקום שבו את אומרת זה יש, זה אין, זה יש לי כסף, זה אין לי כסף, זה יש לי... כן, בדיוק, זה חלום, זה מצוין. כן, אבל חלום המציאות, לא, כי חלום המציאות זה לא, זה לא דבר היפוכו. שניהם, כמו להגיד, זה קומה א', זה קומה ב', זה לא דבר היפוכו. זאת אומרת, להבדיל בין יש לאין, בין אמיתי לשקרי, בין מציאותי לדמיוני, נגיד. לא, אבל גם מציאות ודמיון, אבל גם מציאות ודמיון זה לא בדיוק הפכים, כי גם דמיון זה ממשי. גם להגיד, זה אמיתי, וזה דמיוני, זה גם כן לא... גם אם תתחיל להתייחס למה שקורה כאל דמיון, זה לא עזר בכלום, כי גם הדמיון לא אמיתי. נכון, אני אומר להגיד אין מוחלט, אין הבדל בין זה לכלום. שום כלום, אין כלום, אין הבדל. אין שום דבר, אפס. אין הבדל בין דבר להיפוכו. עכשיו, מה זה בעצם אומר? את אמרת, אני רוצה להרגיש... שאני בלונה פארק לצורך העניין. אני רוצה להיות מסוגלת להחליט שבא לי... לא, עכשיו בלונה פארק, ולהרגיש שבא לך לעשות משהו שאת לא רוצה לעשות אותו, אני רוצה מפחד לעשות אותו. עוד נגיד שאת תמשיכי לעשות את אותם דברים בדיוק, אבל תרגישי שאת בוחרת לעשות אותם, כי את יכולה בכל רגע לצאת החוצה מה... יכולה בכל רגע להגיד לו סטופ, ונעצר המשחק. נגיד. אני לא יודעת אם זה מה שאני רוצה, אני... לא, אבל אז ייתן לך את... אבל לא, את יכולה להמשיך לחיות את אותו חלום, אבל אם היית יודעת שיש לך בכל רגע אפשרות להגיד סטופ, אז את לא, אז את לא מפחדת, כי את אומרת, אני אעשה מה שאני רוצה, במקרה הכי גרוע, נגיד סטופ, וזהו, כאילו, מה יכול להיות? מה יכול להיות? אני יודעת, עכשיו כאילו כזה כפתור חירום, שאת מחוברת אליו בכל מקרה, כאילו גם מחוברת אליו, לא תגיד את זה, אולי אני לא אגיע לכפתור חירום, מחוברת לכפתור חירום, הוא אצלך ביד, ואת כאילו כל הזמן באיקון כזה, וכאילו אם נגיד מתחילות לך רע, את מקבצת את האצבעות, ואת אומרת, אין בעיה, ברגע שרק נותנים לי מכה, אינסטינקטיבית אני לוחצת ונגמר הבעיה. אבל זה לא מה שאני רוצה.
עכשיו, זה גם ייתן לך תחושה, עכשיו, בלונה פארק, כי תאכלסי תחווי כזה דבר. בכל מצב אני מרגיש. כן, השאלה אם את יודעת את זה, שאת יכולה לצאת מהמשחק, מתי שבא לך. אני אפילו לא חושבת את זה כאופציה. מה? מבחינתי רק לדעת שאני בחלום. לא, אם את רוצה לדעת גם טוב, שמעת שאת רוצה להתעורר. אחרת מה זה, לנתן, שאת יודעת, זה מחלום. אתה גם טוב, רוצה להתקשר, כמו במטריקס, נגיד שאתה עושה במטריקס, אבל אתה יודע שאתה לא יכול עכשיו לצאת. אתה תקוע פה, נעזר לך? לא ראיתי כאלה. בסדר, אבל נגיד שאתה במטריקס בסרט, אתה יודע שאתה יש עולם אחר, אבל אתה אומרים לך עכשיו אתה תקוע פה שעה. זה לא עוזר לך שאתה יודע. אם אומרים לך עכשיו אתה יוצא, אוקיי, תראה בי, אין בעיה, אני לא פה. אבל אם אומרים לך, עכשיו אם אתה יודע שיש עולם אחר, אתה אפילו מתקשר אליהם, תחלצו אותי, אומרים לך תקשיב, ההספקה בדרך יש לנו פקקים. מה זה עוזר שאתה תחלצו אותי? אבל אני עדיין תקוע פה. אולי אתה מרגיש את החושב. זה שאתה נותן כרפוס, אתה אומר, אתה תקוע פה, אני לא אומר שבאותו רגע אני כבר לא מרגישה שאני תקוע. אם אני יודעת שזה המצב, וגם יבואו לחלץ אותי עד 3 שעות. זה לא בדיוק, עדיין 3 שעות, אבל זה לא כל כך נכון. כי אם נגיד עכשיו צובטים אותך, ואת יודעת שעוד 3 שעות זה יגמר, מה לא אכפת לך שצובטים אותך? זה לא אמת. באותו רגע יהיה אכפת לי כנראה, אבל לא יהיה אכפת לי שאכפת לי. השאלה היא כמה את מזדהה עם הרצון. זה לא באמת משנה אם מה את יודעת שיקרה בו של השעות. תביני, הכאב הוא לפי כמה שאת לא רוצה את הדבר. הכאב תלוי בכמה את לא רוצה את הדבר. זה לא בהכרח אם אני יודעת שזה נגמר של השעות או לא. זה תלוי בכמה אני יודעת שאני לא רוצה את הדבר. בזה זה תלוי ולא בשום דבר. אז זה מה שאני אומרת, אז ש... דווקא כן תלוי בעיניי, כי אז לא בטוח שאני לא רוצה שיצבטו אותי באותו רגע. זה לא ישנה לי יותר. הכאב הוא... את מוכנה שיתנו לך מכה? עכשיו כרגע לא. ואם את יודעת שזה רק מכה אחת לשתי שניות? עכשיו כרגע לא. למה לא? כי זה התחל לי. אז מה, וזה יעבור עוד כמה דקות. אז אני לא מוכנה שיתנו לי מכה. ואם את יודעת שזה יעבור עוד 5 דקות? מוכנה לסבול ל5 דקות? לא. יפה, אז מה זה משנה אם אומרים לך שעוד 5 דקות זה ייגמר? בואי ננסה לחשוב על זה רגע מי ייגמר. נגיד שעכשיו צובטים אותך, ואם יש לך אומרת לך עד החתונה זה יעבור. זה יעזר לך? לא. לא. עכשיו, תחשיבי בהיגיון. נגיד שעודים לך מכה הכי חזקה. ואת יודעת נגיד שתוך שבוע את לא מרגישה את המכה. את מוכנה בגלל זה שיתנו לך את המכה? אני לא מוכנה שיתנו לך את המכה. אבל אם נתנו לי את המכה, ואני יודעת שזה יעבור להיות, אם אחרי שנתנו לי את המכה, אתה מדבר איתי עוד על לפני שנתנו לי את המכה. שואלתי אם אני מוכנה עכשיו להתמודד עם המכה. אז מה זה משנה עוד פעם? מה זה משנה עוד בחלום או לא? כי גם בחלום, אם כרגע מזדהה עם הגוף, וכרגע את לא רוצה שיחב לך, אז זה לא אכפת לך אם את יודעת שאת בחלום או לא. אז... אם את בחלום. אז עם הגוף זה על המילה מכה, אבל יכולה להזדהות עם רצון. לא להזדהות, פשוט אני רוצה להזדהות. כן, בסדר, סבבה, אבל זה לא קשור לחלום. זאת אומרת, זה לא קשור לזה שאת יודעת שבעוד כמה דקות זה נגמר. לא. אם בן אדם, נגיד, עושים לו דבר רע, כמה רע הוא מרגיש, זה לא משנה מתי הוא יודע שזה נגמר. זה משנה כמה הוא לא רוצה את זה כרגע. זה משתנה, במשל כמה הוא מזדהה. עם אי רצון, עם הרצון. נכון, אבל זה לא תלוי אם הוא יודע שהוא מתעורר בעוד 3 דקות או לא. לא. מבינה את זה? איך את יודעת? אולי זה כן תלוי. זה נראה לי לא תלוי, כי יחב לי בכל מקרה. את עדיין לא תרצה שיחב לך, זה לא... לא רוצה שיחב לך. אוקיי, זאת אומרת שבעצם הדרך להפוך את החיים למשחק היא על ידי שאת לומדת, וזה עכשיו החלק הרציני של העניין, על זה שאת לומדת לשלוט בהזדהות שלך עם הרצונות שלך. מה הבנת? זה המפתח. זה על הדעת שאת בחלום. שאם נגיד יש לי איזשהו רצון, אז השאלה היא כמה אני מזדהה עם הרצון. אבל מה התרגולת? מה הרעיון? ש... לא יודעת, תגיד. לא, הרעיון זה להביא אותך למצב, לתת לך טכניקה, כלי, תרגיל, דרך,
שכשאת עושה אותו, את מפתחת את היכולת שלך לקחת רצונות ולחבות ולדליק אותם איך שאת רוצה. יכול לבוא לך רצון קטן, שאת אומרת, אני רוצה להזדהות איתו המון, יכול לבוא לך רצון גדול, שאת אומרת, אני לא רוצה להזדהות איתו. שאז את יכולה לשלוט בהכל. מה זאת אומרת, מה זה ייתן לך? עוד פעם. כל הטוב והרע שיש לך בחיים, זה תלוי בכמה את מזדהה עם רצונות. עכשיו, אם אני נותן לך טכניקה, אני מגלה לך איזה פסוורד, שאם את אומרת אותו פעם אחת, אז ההזדהות שלך עם הרצון יורדת. יורדת. את אומרת אותו פעמיים, יורדת, יורדת, יורדת. את אומרת אותו מאה פעם, נגמר לך ההזדהות עם הרצון. הרצון ממשיך להתקיים. הוא לא שלח יותר, זה כמו רצון של מישהו אחר, זה כמו שהסיני עכשיו בסין, שאת לא מכירה אותו, רוצה משהו. יש עכשיו איזה חייזר בכוכב אחר שרוצה שלא יחטפו אותו, זה מפריע לך? אני אפילו לא יודעת שהוא רוצה את זה. כאילו, את לא מזדהה עם הרצון במובן שאת אפילו לא יודעת שיש רצון. רק מבחינתך הרצון לא קיים, את לא יודעת שהוא קיים בכלל. עכשיו, ואני נותן לך עוד פסוורד אחר, שאם את אומרת אותו, הרצון מתחיל להתחזק. הרצון מתחיל להתחזק. עכשיו, למה זה טוב? כי אם יש דבר טוב, אז אני אומרת, וואלה, בא לי ליהנות מזה, את יכולה להזדהות יותר. אם יש דבר רע, לא בא לך לסבול, את מזדהה פחות.